סליחה. סליחה מכל מי שהגדרתי פעם מתנחלים. סליחה מהציונות הדתית. מכל מי שמוגדר כיפות סרוגות. סליחה על כל השיפוטיות שהייתה לי כלפיכם כל כך הרבה שנים. וזו לא הייתה שיפוטיות אידיאולוגית, במובן הזה שיש לי איזושהי בעיה עם ארץ ישראל השלמה. אלא הרבה מאוד שנים אמרתי, בשביל מה אתם צריכים את זה? בשביל מה אתם מסכנים את הילדים שלכם? בשביל מה אתם מסכנים את המשפחות שלכם? בשביל מה אתם צריכים לנסוע בכבישים שכל יום שני ושלישי יש פיגועים? כל כך הרבה פצועים, כל כך הרבה הרוגים. סליחה על האנוכיות שלי. הרבה פעמים רציתי שיחלקו את הארץ לשניים, כי רציתי שלום עכשיו. רציתי שעכשיו ייפטרו הבעיות. אבל האמת היא שזה היה מתוך אנוכיות. אני רוצה חיים שקטים, אני רוצה חיים רגועים, אני חי חיים רוחניים, אני איש שמתעסק עם 12 הצעדים, עם בודהיזם, עם יהדות, ומבחינתי החיים קדושים להכל, יותר הם לפני הכל. סליחה שלא הבנתי מה אתם עושים. במכללת האותרפיה שיסדתי ואני מנהל יש מאות תלמידים כל שנה. ובשנים האחרונות הגיעו הרבה מאוד אנשים מתוך הציונות הדתית. אנשים מופלאים, ערכיים, אנשים שיודעים לכבד, אנשים שהם אנשי חסד, אנשים שהטוב לב שיוצא מהם הוא מדהים, הוא נדיר, הוא מיוחד במינו. סליחה שאני מקנה לכם, שאני מקנה שאתם מסוגלים להציב את הרעיון הרוחני של הישרדות, של העם שלנו, לפני האינטרס האישי שלכם. אני חי בתל אביב, ובתל אביב האנוכיות והאינטרס האישי קודם לכל דבר אחר. מה נוח לי? איך זה משרת אותי? איפה זה פוגש אותי? אני לא חושב שיש מישהו, וגם היום, שלא רוצה שלום ולא רוצה לחיות בשקט ובשלווה. השאלה אם זה מעוות לי את התפיסה. השאלה אם אני מתכחש למציאות. אני רואה הרבה אנשים שמתעסקים ברוחניות, שהנושא של האדמה זה לא בראש מעייניהם, גם לא בעיניי, עד היום. האדמה לא מעניינת אותי. הביטחון האישי שלי, של הילדים שלי, של המשפחה שלי, של החברים שלי, של התלמידים שלי, של כל מי שסביבי מעניין אותי. הסליחה שביקרתי אתכם. אתם אנשים יוצאי דופן. ההקרבה שלכם. אני רואה כל יום כמה אתם מאבדים, כמה חיילים. תודה לכל החיילים. תודה לכל מי שרץ ביום שבת בשבעה באוקטובר. רץ לתוך השטח. בלי לשאול שאלות, מתוך אהבה, אהבת העם היהודי, אהבת המולדת, למרות כל הבוז שאתם מקבלים, למרות כל השנאה שאתם סופגים, אני מקנא על היכולת שלכם להתעלות מעל האגו הצר והכפייתי, מעל השיפוטיות, מעל מה שעושים לכם, ואתם מוכנים להקריב כל כך הרבה למען האחים שלכם. תודה על מי שאתם, על מה שאתם. כמה עוצמה יש בכם. כמה האמונה שלכם חזקה ואיזה עוצמות אישיות יש בתוך מה שאתם עושים. אני מקנה. אני מקנה שיש לכם את האש, את הלבה שמניעה אתכם להיות מי שאתם. אני בחלקת האלוהים הקטנה שלי מנסה לעשות את הכי טוב שאני יכול למען האנושות. אני באמת לא רואה הבדל בין מין, גזע, דת, לאום. אני בן אדם שפתוח לכל בני האדם. אני לא שופט אף אדם. אני לא מבקר אף אדם. אבל כדי שאני אהיה כזה ושיתאפשר לי להיות כזה, אם אני לא אחיה במדינה שאני מסוגל לחיות בה, אז לא תהיה לי את הפריבילגיה להיות בן אדם רוחני. אני אצטרך להגן על הילדים שלי, על הבית שלי, להילחם על המזון שלי. ולכן כל האנשים הרוחניים
שחושבים שהם יכולים לחיות בעולם רוחני בלי ביטחון קיומי, בלי שהביטחון הפיזי שלהם מתקיים, חיים בסרט, הם חיים באשליה. בפירמידת הצרכים של מסלו, כן? הבן אדם זקוק לדברים בסיסיים שבלעדיהם הוא לא יכול להגיע להגשמה עצמית ולא לרוחניות. אז לכל החיילים, חובשי הכיפות הסרוגות, זה בשבילכם. אני מצטער שביקרתי אתכם כל כך הרבה שנים. אני מבקש מכם סליחה ומחילה. אני אוהב אתכם. אני יודע שאתם בימים קשים גם היום. ורק בגלל זה אני מוציא את הסרטון הזה. שאולי אני ומי שיראה אותי יוכל קצת לטעום מהטעם של החרטה הכנה והאמיתית שיש לי בתוך הלב. תמשיכו להיות מי שאתם. היום אתם עוטפי מדינת ישראל. אתם עוטפים אותנו בחזון שלכם, באמונה שלכם, בהקרבה העצמית שלכם, באלטואיזם שלכם. ומגיע לכם שגם אנחנו נחבק אתכם. כנראה שבדעות האידיאולוגיות על גבי ארץ ישראל השלמה לא נגיע להסכמה. אבל כבני האדם, אני מוריד את הכובע בפניכם. אתם התעלות של המין האנושי. אתם פשוט התעלות. בענווה שלכם, בצניעות שלכם, ביכולת שלכם, של כל המשפחות שלכם, לשים את המדינה מעל האינטרס האישי שלכם, מעל המשפחה שלכם, המשפחה הגרעינית שלכם. אתם מושא לקנאה להרבה מאוד אנשים. אל תתבלבלו. כל אלה ששונאים אתכם כנראה נורא מקנאים ביכולת שלכם לחיות כמו שאתם חיים. שזה לפעמים באמת משאיר בני אדם רגילים בלי מילים.